ככה נעניין בקיצור, משום דעת כעת. פרמטר זמיר עשה לו חכה בבית מגורי. פשטס, מה שדוד המלך אמר, שהיו לו צרות בבית מגורי, מגורי יש בזה שני פירושים. מגורי לא שנגרות, לא היה יכול להיות לו מקום אחד, גרנה ונד מקום אחד למקום שני. וגם מגורי אמר לו שם פחד, פחד מאלו שרצפו אותו. ולאחרי כל הצרות, מה ילמד תרא? תרא בתנוג, כמו מנגינה. ומתעכב, יש הרבה תנוגים. למה דווקא עניין של זמירות? וגם בתרא, יש כמה עניינים. יש דין של, יש עדית חוקים משפטים. ומובן שהתנוג בתרא היה בכל חלקי התרא. לאו דווקא בהלכות אלה שמבואר עניין החוקים. למה אמר זמירות לא חכה חדש? ומה מסביר? ראשית כל, נביא מה שכתוב בתניא, מה פרוש, זמירות מלשון שבח כתוב, וגם בתרגום. דוד דיבר על שבח התרא. מה השבח של תרא? דיבר בתניא בריחות, שכל העולמות תלוי בדקדוק קל של תרא. כאשר עושים את המצווה כמו קורבנות, את פילן, על פי תרא, עדיין נמשך חיות בכל העולמות, אחרת זה שום דבר. מה הקשר של הפירוש זה בתניא? עם הפירוש הפשוט, מכיוון שהתבונן והרגיש את זה, איך שכל העולמות כלום לגבי תרא, כל העולמות תלוי בדקדוק קל של תרא, ובמילא לכן היה יכול להיות אצלו, שלמרות כל הצרות שהיו לו, ואף על כן ללמוד תרא בתנוג. אם העולם יותר תפס מקום, עדיי, אז לא יכול להיות תניא בתרא, אבל מכיוון שהעולם לא תפס מקום. אחר כמי עוד פירוש, מה שהרב הקודם אומר, מה אמרת פרש בזיין, מה מפרש שמה, אמר, זמיר את מלא שום אדם מרוריצים. מה פרש לזה מרוריצים? שאלה הפנים התבטלו באמת. למה הם התבטלו? על ידי שדוד המלך, היה לה הרגשה הזאת, מה זה תרא? שהכל זה כלום לגבי תרא, והכל תלוי בתרא, אז לא רק שעל ידי פעל בעצמו, שאצלו שום דבר לא תפס מקום, חוץ מתרא. פעל גם, שנמשך גם בעולם. בעולם נמשך ככה, שמה זה מציאות? מציאות זה של פטר. אמר לאלה שהם נגדים לתרא, אז התבטלו. על פי זה, הרב הולך להדביר מה פירוש, למה אמר זמירות הלכותי חדק. עניין זה בתרא. והן העניין השבח שהכל זה כלום לגבי תרא. במילה, הן בנגיע לרגל שלו, שיהיה לה תנוג בזה, למרות הצרות שבעולם, שלום לא תפס מקום. והן, מה שנפל בעולם על ידי העניין על זה מרוריתם. בעיקר, בעיקר עניין של חוקים. מה פירוש חוקים? זה נקדמה. עניין של שלוש... בכלל יש כאן שתי חלוקות, עדיף משפטים בחוקים. בפרט זה שלושה דברים. משפטים זה דברים שהשכל מחייב אותם. עדיף זה דברים, השכל לא מחייב אותם. בנגיע לגדל לדוגמה, אמרת הגמרא, אפילו לא היה כזה בתרי גדל, היינו מבינים גם בעצמם. עדיף, זה לא דברים שהשכל מחייב, תפילין, סוכה, אבל לאחרי, ועוד ביקרון על איזה עניין, אבל אחרי שהתורה אומרת זה, השכל יכול לקבל את זה. מה העניין של חוקים אבל? לא רק שהשכל לא מחייב, השכל לא יכול לקבל אותם, בהיפך השכל. חוקי חוקקת. ובפשטס שלושה סוגים, ובאופן כללי יש שתי חלוקות, קשור עם שכל או למה למסך. אז שני חלוקות תהיה לגלל בכל מצווה. בכל מצווה יש שני עניינים אלה. יש עניין, מה שיסוד לכל המצווה. התחלה, דרוסן הקודש ברוך הוא. עניין של הרוסן.
זה לא עניין של הרוס מפני שדבר טוב, לכן הכל ברוך הוא טבע את זה. והרצון אף, למעלה מסך. אחר כך, על די זה, נתוסף, ואחר כך טעם בא בחוכמה בא בסך. אז בכל מצווה יש שני דברים האלה. אז מה ההבדל? מתי אומרים שהעולם לא תפס מקום? בדרגה הזאת של מצווה. כפי שזה נמשך אחר כך. אומרים, למה? נגיד, כל מצווה, יש, כפי שנמשכה בחוכמה, יש בה איזה עניין, מצווה זאת מביא תועלת זאת, מצווה זאת ממשיכה עניין בהם, מצווה זאת ממשיכה עניין בהם. אז אתה לא יכול להגיד כאן שהעולם זה כלום. עד הרבה. זאת אומרת, מה החשיבות של מצווה שממשיכה משהו בעולם? אבא מאלה, הלכן אמר דמר עשה לחוקך. הוא ירגיש בכל המצוות, אפילו במשפט, עם כל עניין, הרצון האלה נשלמה למצח. מה כאן כל עניין המתיר המצוות? רצון הכל ברוך. ולגב את דרגה הזאת, אז העולם בכלום, לא מצפש מקום. אז לכן כאן היה יכול להיות, הם בנגיע לפעול בעצמו, לפעול בעצמו שצלו לא יתפוס מקום, מפני שהגיש הרסם, והן כך המשיך בעולם, שכל המציאות זה רק תרא. בלי תרא, זה דבר שמנגד לתרא, אז זה מתבצע. אחר כך, הרב אמר עוד דבר. והרי ההסבר, למה אמר נרסה לחוקך, ולא עניין החוכמה. יש אבל, כמו שיש בכל מצווה, יש עניין של חוקים במשפטים, יש גם עניין של עדף. מה העניין של עדף? וכאן מדייק מי רוצה לחוקך, לשלול אם העניין המשפטים, העניין עדף, רק חוקך דווקא. מה מדבר, מה העניין של עדף? וגם כן, ומה אמר של הרב הקודם? לא תפריש פדיים, קשור לא, עניין אחר. מה זה עדף? עדף, מה בפשטף? עדים מעידים על דבר הנעלם. על דבר הגלוי לא שייך עדף, כולם רואים את זה. מלסי דוד אלי גלוי גם כן לא שייך, רק מה? על דבר הנעלם. מה זה בנמשל ברוכניף? נאמר על כל מיני דבר גלוי. צייב כלל מיני מלסי דוד אלי גלוי. מה זה אסמפיר לזה? ראש כל השאלה, מה פירוש המצוות המדית ממשיכים את המצוות המדית? זה פירוש המדית מעידים. למה באמת המדים ממשיכים את המצוות המדית? מפני שהמצוות הם רצון האלה. דרגה הזאת שבמצוות, כפי שנלבד בשכל, אז זה לא יכול להמשיך את המצוות. לא ממשיך את המצוות. מפני שהמצוות הם רצון האלה. אז מה ההבדל בין עדיף לחוקים? דיברנו קודם שחוקים זה רצון האלה. למה למחוק? כי צריך להבין שעדיף זה גם כן למה למסך. לכן זה מעיד ממשיכה את מסך. אז מה ההבדל? מה הבירה לשקל ההבדל הבא בעדיף הזה? יש רוסי דליבה ויש קבל אפל. שני הדברים הם למה למסך. כמו ש... קבל אפילו גם רוסי ליברמן מסך, רק מה כאן ההבדל? ברוסי ליבה יש רצון של האדם. הוא רוצה. למה הוא רוצה? לומר למסך, לומר למטעם, לא בשביל תועלת. בזה גוף אומר כמה דברים. ראש כל אומרים, כתוב, נתפסי ברוסי ליבה. לעצמו עכשיו תפסי ונתפסי ברוסי ליבה. ברצון עצמי, כמו אומרים במשל, רצון הבן לעצום האב. בזה גוף יש דרגות, הוא רוצה שהוא יהיה דבוק, עניין של נפש, הוא רוצה ששלום רצון הקדוש ברוך הוא. אבל אחרי כל העניינים יש כאן רצון. עצם עניין הרצון זאת אומרת, יש איזו מציאות חוץ מאלוקות. יש הקדוש ברוך הוא ויש הרצון של האדם.
מה זה אבל קבלתנו? קבלתנו נושא כמו עבד. לא נגיע כן רוצה, לא רוצה. יש בעל הבית, הוא מוכרח לעשות אפילו לסור נגד רצונו. אז זה המעלה שבקבלתנו לגבי רוס דליב. רוס דליב יש הרצון של אדם, וכאן הוא בטל לגמרי. וכתוב בסיב חף, כעת. ממה מתחיל ההבדל? בנגיע לאדם או בנגיע לעניין הלקי? כמו שאומרים קודם, הבדל בין חוקים למשפטים. יש עניין בעבד יסוד. משפטים בעבד יש לו פתאום בדעת. וחוקים בעניין שלמה למסר, קבל עושה. מאיפה זה מתחיל? מתחיל באדם? זה לא מתחיל באדם. זה מתחיל לדרגה בלקוס אחרת. זה כפי שקשור עם שכל, כפי שהרצון נסלב על ביתם, זה הרצון שלמה למיתם. אבל מילד, מה נעשה מדי בבית, זה עניין שצל מדי, זה קבל עשיר. כי שאומרים, דל ברוס דליב לקבל עשיר, אז גם כאן צריך להסביר. מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל, איזה דרגה זה במצווה עצמה. איזה דרגה זה למעלה. לכן כאן זה בא ברוס דליב, וכאן זה בא בקבל עשיר. הקטע מתחיל מה זה למעלה. והנה. החילוק שבנעבד את דגת, לא עבד את דחוקים, בדוגמא זה החילוק שבנעבד בין המצווה עצמה. יש הבדל בעניין המצווה עצמה. מה זאת אומרת במילים אחרים? שצריך להגיד שעדי זה עדיין לא רצון עצמי ממש. למה באמת בעבד זה רק עניין של רוס דליבה, שנשאר רצון האדם? לא יתבטא לגמרי. פשוט דרגה בלכוס, זה גם כן לא רסנס ממש. לכאורה, מה פרש לא רסנס ממש? אומרים קודם שזה אידיס. אידיס, מה פרש אידיס על דבר הנב? למה זה ממשיך עד מצל נוסף? פשוט זה רסנס. ואף עוד כן, צריך להביר שזה לא רסנס ממש. ויובן זה. על פי הידוע, שרוצן למישהו כמי שמצדו עצמות. ורוצן עצמי שאין לי בשביל איזה כוונה שטוש למה לדעי המצוות. בתכל זה מישהו שמצדו רוצן זה או מישהו שעצמי. יש בפשטית, כפי שאומרים, בדרגות שלנו הרבה נמוכות יותר, יש חצי נסורת, יש פנים נסורת. מה זה חצי נצורת? הוא רוצה את הדבר, בשביל איזה עניין. זה לא רוצה את עצם הדבר. יש בפשטס, נגיד, בן אדם עושה מסחר, הוא צריך את המסחר, הוא צריך את הרווח, את הכסף. וזה אמצעי בשביל הכסף. זה לא רצון עצמו. מה זה רצון עצמו? מה הרצון, דבר עצמו? אז בדקת ודקת, אם אומרים, מסבא כלבר כל ישראל דירה בתחתים, ולאחרי כל העילים שכתוב בחסידות, תתאי ואפתאי וכנקה שנצלו את הרבה אמר, למעלה מכל טעם, למעלה מכל עניינים, נכון. אבל סוף סוף, מה הוא רוצה? הוא רוצה שדירה, ומה עד עניין המצווה? עניין המצווה זה, מה זה דירה? דירה זה דירה לעצמו זה. שומענו כבר כאן הרבה פעמים, כמו שמלה בוסו אדם, יש כפי שהוא מתראה, מלה ביופי, מתראה לאנשים, מה פרש מלה ביופי? לאנשים האלה זה מלה ביופי, נקרא מלה, לאנשים האלה זה מלה ביופי. על כפי הם מתאים את עצמו למשהו אחר. מה זה דירה? ובכל עצמו זה כפי שהוא, בדירה שלו. איך ממשיכים בעולם שיהיה דירה? ועל די מיצו, צורת סנס. אז סוף סוף מה נמצא? מה המטרה כאן? עצם העניין שיניח שלים, או שעל ידי זה ימשך עצמו סיר נסוף בעולם. זה
המשבר של ידי המשך עצמם של סבא, של ידי ידירה. אז זה כבר לא עמית הסיין של הרצמא עצמם. תקלו עוד פעם, מה זה רצמא עצמם אומר? אין לי בשביל איזה כוונה שתשום על די המצווס. תחל די מצווס, מתדרסם זה, זה המצווס עצמם. פשוט עצם המצווה. ידי שניח תולים זה הכל. המזה מובן, לזה שהמצווס ממשיך ממגלים, עצמם תנוסף באילום. אם יהיה שם שחם את זה שהמצווס, אם רצים לדבר, שום אלה מטעם. מכל מקים, מכיוון שזהו, עניין שנעשה על ידי המצווה. יש המצווה עצמה, יש מה שנעשה על ידי המצווה. מה נעשה על ידי המצווה? נעשה, המשך עשה נוסף. המשך עשה את מצווה נוסף. אז הרי זה בדוגמה סתם. ועמית יציין שלא רצנת משלת מוצא יתברך, או בעמית של גופן. מה פה בדוגמה סתם? זה לא טעם ממש, זה בדוגמה סתם כתוב. אז לכן, מה נעשה מזה, בעביד עשה אודם, כאן נעשה עניין של רוס דליבי, וכאן נעשה עניין של קבל עשיר, מדבר כאן. וזה המושבית, זה רוס דליבי. ועביד, זה חוקים, ועביד קבל עשיר, תהיינו עדי שבמצוות, מכירים שם שוחה בגילוי, על המה אלה זה עניין של המשוחה, של גילוי. ולכן, גם אצל אדם, הכלל הזה הוא הרצון. שגם הרצון שמצדד שם הנשמים, יתנו יש למשחה והספשתס מציאס. והכלל היא נחוק עם דמצוות. תראות נעת ממה שלמה אלה מגילה, זה הביטל של קבל עשיל. זה ביטל שמצדד העצם שלמה אלה מכל אינדי הספשתס. אני אומר כאן מאוד בקיצור, וצריך להבין מה הפשט כאן. פשוט זה רוצה, אמרתי לכם קודם, אבל זה נראה שאתם לוקחים את זה, מסכימים כל מה שאומרים. אם זה פשוט הוא רוצה בכדי שיהיה דירה, אז זה ממש אם זה טעם. לא זה הפשט. עניין דקמן. ניקח מומת על מהל, בבית יפה, מה זה רוצה דליבה? מה הוא רוצה? בין הרוצה, כשלמדנו קודם מה שאומר בתי עיני הרבי נשמסודם, היה שרוצה לקלל. למה הולך היה שלמה לה? הוא רוצה לקלל ביפה זה. מדוע רוצה? מדוע? אומרים, יהודי רוצה, ובן הבן רוצה את אבא. למה רוצה את אבא? הוא לא רוצה את אבא בגלל איזה חשבונות, שלדיווה יהיה לו יותר תועלת, או לדיווה יתעלה, יהיה קשור עם אבא, לא. הוא רוצה את אבא בלי כל חלבנות. רק מה? עצם עניין הרצון, מה זה רצון? הוא רוצה משהו.
זה בא מהעצם, אבל זה לא העצם. הוא רוצה להיות קשור עם אבא, כן? בשביל זה, עוד יותר הוא רוצה שיהיה מחס רוח לאבא. זה לא פשוט שהוא רוצה זה בשביל איזה דבר, בשביל מטרה אחרת. הוא לא רוצה בשביל מטרה אחרת. רק מעצם עניין הרצון, קודם מדבר במים, זה לא ביטול אמיתי. יש לו מציאות של הרצון. אבל עוד נקודה. חוץ מעניין זה ביטל, זה תלוי זה בזה. יש כאן תנועה חוץ מעצם הנפש. רצון זה פהמשכה, זה הספשטס. אם זה העצם ממש, בעצם ממש אין שום תנועות. זה תנועה של הרצון. ההבדל בקבל אפילו הרוסי לליבי, אומרים בביטל יותר, אבל חוץ מביטל. בעבד יש איזה תנועה. אין כאן רצון, אין כאן שום תנועה. רצון זה תנועה. כל תנועה זה כבר הספשתי. זה לא היפה. אתם מבינים את זה או לא? כן או לא? על דבר הזה צריך להבין למעלה גם כן. הרב לא אומר שהרצון דמית של זה כשהוא זה, זה בלדי שיהיה דירה, זה לא כתוב במילים כאלה. הוא אומר רק שזה מה שעל דמית של ממשיכים, ממשיכים, אז אם גם זה, בלי נעשה על זה המצוות, ולא המצוות עצמם. זה בדוק מסתם, זה גילוי. אז הוא אומר, הנה הייתי שמתזם שוחה בגילוי, אז לכן גם אצל אדם הכליל הזה הרוצה, שגם הרוצה שמסדס אם אני שומע, זה תנו שלום שוחה והספשת. לידך הכלל, לי נחוק עמדים מצוות, שרוצה נעת ממה משלמה אלה מגילוי, זה הביסל תקבל הסייל, ביטל שום תדעסם, שלומה אלם כל עניין די התפשטף. בניין. אולי נתחיל עניין אחר. במה מרקש לא חבים חשלומד בקודם? מה מודבר שמה? שמה מודבר שחוקים יותר נלמדת. הרי רציתי להגיד שהייתי יותר נלמדת. מה אמר שם? יש עניין של משפטים, שם מה צריך להיות הרגשה? הטעם של הדבר. להגיד שהמצווה זה טוב והאוויר זה רע. אם במצוות שאפשר להשיג בשכל, מה טיב? אפילו במצוות שאין להם, אנחנו לא יכולים להבין, אבל על קופונים, להתבונן שיש בזה טעם. שמה מה שיותר מבינים זה יותר טוב. מה זה חוקים? עד הרב. חוקים אומר, אין לך רשות להרר, לקפות את עצמו, לבטל את עצמו, לבטל את עצמו. מה זה בעידת? בעידת, לא מדבר שם שום מיין בבעידת הזה. במאמר הקודם. דבר למה אלה רצון לעשות. אבל יש שמה, אומר, זאת אומרת שזה שייך לסבב, אנחנו לא באתם מצירים שוב מדוע.
אתה לא שייך להגיד לשלול את השכל, לקפוץ לבצל, גם זה לא שייך. כמו שלא שייך להגיד על, על סברה שיהיה אפשר למשש. אתם זוכרים את זה. אבל יש שם עניין, עניין של מעלה מזה או לא? רבי שאל, למה אמר בצווין השם לסף כל החוקים? במים מרוקי של חבים. הוא שאל שם, בשאלה של החכם הוא שאל, מה הייתי צריך כמובן שלושה דברים? ואני רק רוצה שם לסף חוקים. מה עונה? אתם בחרים או לא? זה לא סדר ככה לגמרי, לא. יש לך מאמר? כן, כן. בסוף סביב חד. מסביר מה השאלה של הבן חכם, מה הייתי שחוק עם המשפטים, למה לומר מה מסביב? מה הוא רוצה להדגיש, איך על דם, זה שנמשך אתם צריכים לצוף את זה, מה יש שם מסביב, זה שלא לפל. הפל הכנסה גילוי כאן. וזה להדגיש שמדבר כאן על גילוי, לכם מפרט, זאת אומרת, מכיוון שאומרים שיש שלושה חלוקות, איידי זה כמו משפטים, ומה זה? איידי זאת אומרת דבר נעלם לגמרי. חוקים זה עניין של סבב, מעלה, ועניין של משפט, עניין של מעלה. אבל זה מוכח שמדבר כאן על עניין של גילוי. אז אומר איך ש... איך ממשיכים על דמי סמית של גילה? מה עונים לו? וסבי נלאסס לאירו, לאירו. לאירו יש יסרי, אמר. מותיר פעל שמשה גם גילה לקוצר דמייסים את זה. רק מה? אז למה אומרים את זה? לסך חוקים. ושיהיה גילה עצמס, ועל די שעושים את זה פשוט בכל ברוך הטבע. לא מצד עניינים אחרים. זה פרש חוקים. מה אומר שמה? בערה. ערה 50. מה כתוב שם? על פי זה, הכוונה בחוקים בפרטי כזה, לא לכוונה פרטי של חוקים. כי אם לזה, שבחוקים מודגש את הכוונה כלל הזה מפני, שכיום מפני סיבה שם. כאן פירוש חוקים בפרטי כזה, לא העניין שרוצה לבטל את השכם. וכוון הכלול לסלוקה עם ציבי השם. מה זאת אומרת מילים אחרים? יש עניין, יש כוון הפרוטיס. כוון הפרוטיס, המדבר משפט, הוא רוצה כן להבין. כוון של חוקים, כוון הפרוטיס של חוקים, הוא רוצה לא להבין. לפעול את עצמו שלמרות שלא מבין, באף אחד כאילו מבטל את עצמו. מה זה, אבל מה כאן פירוש חוקים? לי רוצה שם מה שאומר. הוא לא רוצה לא כן להבין, לא להבין. אין לו שום תנועות כאן. יודע דבר אחד, יהודי, הקבר חמר שצריך לעשות ככה, זה עושה ככה. עד כאן יש איזו תנועה או לא. גם במים כשול חבין חזרה במביא, שיש עניין של חוקים של מעלה מאידיש. רציתי להגיד של מעלה, שם לא מדבר למעלה מאידיס, אבל פעם, זה אותו דבר בעניין נגיע לאידיס. יש עניין של תנועה בנפש, מה שהוא רוצה משהו.
מה הוא רוצה? הוא רוצה, הוא רוצה שהמציאות שלו יהיה בהתאם ללכות. יש רב תלמיד, ויש עניין של... אז הוא מבטל את עצמו. רב תלמיד, מה התנועה של התלמיד? הוא רוצה להבין. מה פרושה רוצה להבין? שהשכל שלו יהיה בהתאם לשכל הרב. זה עניין אחד. יש עד רבה, מה הוא רוצה? הוא רוצה, הוא רוצה להיות אצלו הרגע שהוא כלום לגבי הרב. אז מה זה? אז מה הוא כלום? על די שעושה דברים אפילו שנגד השכל שלו, נגד הרצון שלו. זה הכל תנועות. יש עניין, אין לו שום עניין, הוא יהודי, ולא רוצה לא, לא עניין של חיוב, לא עניין של שלילה. הקבורך אמר לעשות ככה, זה עושה ככה בפשט. מה כאן העניין? אין כאן תנועות, זה יותר קשור עם עצם הנפש. זה מה שמדבר במאמר ההוא. במאמר הזה הרב אומר שעניין זה, יש תנועה, ועוד, כאן מדבר קבלוסי לא בתור תנועות. כאן מדבר קבלוסי בפשטס. עבד לא... יש... הרב אומר, מה פרוש? עובד סנין המרכובה אומר. המרכובה בטלה לגמרי לרכב. אבל זה לא הפירוש, המרכובה פועלת בעצמה שצריך להתבטל לגב הרכב. המרכובה לא חושב את סגנים כאלה. הסוסים לא חושבים שום דבר. אמר לבא בידי, אמר ככה, יש עניין, אידס, מה אומרים את זה? מה מפליאים מהמצווה? אומרים פלא גדול, אתה יודע מה זה מצווה? חוץ מזה שזה בעניין של גיל הממלא, חוץ מזה שזה עניין של גיל הסבב, זה כל כך, ומעיד ממשיך עצמו סרנצור. הרגשה הזאת, מה זה? זה כבר נטייה מעצם העניין. כשמדבר על עצם המצווה, אני לא נגיע כאן. לא המשך של ממלא, ולא של סיבי, ולא של עצם המצווה. הוא רוצה משהו. הרב לא אומר שהרצון של הקדוש ברוך הוא בשביל זה צם. הוא אומר, מדבר בנגיע, והרצון, כפי שזה מתבטא בנגיע, לעניין זה שזה מעיד וממשיך עצמו תנצב, זה כבר לא העצם ממש. אצל הכל ברוך זה לא העצם ממש, זה בדיוק מפתן. במילא, כיוון שלמילא זה עניין של הספשטוס וגילוי, אז גם מה זה, כלילה זה, בבית יסוד, הוא רוצה דליבה. רוצה דליבה לא רוצה, הוא לא רוצה שום חשבונות כאן, אבל זה תנועה בנפש. אבל מה הכלי לעצמו סנוסף? לא לעניין היידי שממשיך משהו. ואין לו שום תנועות. והמיצוס מציאות של העבד. כאן לא עניין קבלתי לשבור את עצמו. לא, לא זה העניין. אז זה עוד מי רוצה לחוקח עוד דווקא. שכוונות שבדי אליש לאל, לא רק עין של משפטים, אלא גם עין של עדס. מדוע? כי בדרגת העדס נשאר עדיין עדו מציאס. ולא רק מצד אודם. זה החידור בסעיף טסל גם בסעיף חס. בסעיף חס אומר, מה נשאר מציאות ברוס דליבן? מציאות של אדם, הוא רוצה. כאן רב אומר, זה מה שנשאר מציאות, זה לא רק מצד אדם, שגם הרוסר ששומל עם תמדה של ליבו מציאות כמו, אלא גם מצד המצווה שבדרגה סיידס. גם מקיב של עניון אמו, המשוח הסביגיל לנסוף באילום, אבל במירת יש כאן איזה מציאות. ושלם עושה הקורא, שכל האל מפצילים במציאות, וגם בדליק דוחה של תרם, ודווקא בדרגה דחוקים. שהדקדוקים דטרת שמצד בחינת זו, הם מיניין עצמים, שצור שמועצמים שבטרת, שומר המשך אצלנו.
כאן לא נגיע. כאן לא נגיע. מה החסרון? אם יהיה תפילין לא עורפדים, שעל ידי לא יהיה המשכה בעולם. לא, לא זה מדבר. כאן יהיה עצם העניין. לאחרי כל זה, אז השאלה, מה זה דוד ננש על זה? הרי דרגות הכי גבוהות. וליתן נכון, זה לא דרגות בכלל, זה לא גדול של דרגות. אין כאן שום מציאות, לא לדם, לא למילה, שום דבר. רצינו לעצמי של מציאות. המם של במים אומר, ומה שדוד ננש על זה הוא, שאיתי כתיר של דוד באיפני לדם הרוריסים כאן. ותכלס, מה פשוט דם הרוריסים, שזה שלא הרפתיר התבטל, למדנו קודם. ותכלס, הכוונו, כמו שכתיר, לא יתברו לשווה סיצור. תכלס, הכוונו להסעסק בבדת הבירורים, ולהם שגיל להיר בהם. וזה המילה שבתפילה לגבתיר. תפילה הבירר ועל העין, תולדי התפילה מדבר עם הניסוטס ומבדחכם בילם למייל. בשם כן, תרע המשכם למייל. והבירר, זה תרע בדרך תחייה. אז כשלא עושה דוד לבר בירור עם הלדי התרע, שהוא בדרך תחייה, זה אמרות עם נעין של זה, כתך זה כבר נשאב את איתם. זה רבה מתיק מהם של תפריש בזה. ודוע, דוד ננש, הוא עשה באופק כזה, שהוא זמירס, מה פה זמיר של דם הרוריסים? לכרות לבטל את כל העינים שלו על פטרה. הכוונה היא להעלות אותם, לא, לא, לא. הפפשי זה לגמרי לא מובן. מה זאת אומרת? שסולדיו זה היה לא, לא כפתח לזה כוונה. למדנו קודם, שלא היה לו שום עניין. רק פשוט כבר עושה. אז איך יכול להיות שסלו לא היה כפי הכוונה? צריך לאהוב אם... הרי עסק הטרק של דוד בפני מרס ולחכך, ובחינס הטרק משום תדרת שנו עצמי, כנול ברוך, בהכשך שזה יהיה שולי כפה מצא כוון. כאן הולך חצי השני של המים, של אחרי כל זה, ושאומרים אין שום עניין, הכוון היא להיות דירה בתחתן, זה כוון עושה עצמס. יש להם הרבה הרבה, מתן הקדומה. אז במשקוסת, במה אמרו בתחילה שאין, במה אמרו צפרש בזה, בתחילת מה אמרו בין הבא יחד, אמר ככה. פירוש איכות זה הוא יוחד. מה שאין ברום איכות ולא יוחד הוא, להרד שווה יבלקים כל אחד. ככה לשום במה אמרו צפרש בזה. מה זאת אומרת? מה הבדל בין איכות ליוחד? יוחד זאת אומרת שאין שום דבר חוץ ממנו. איכות, אז יכול להיות שיש עולם, על דרך כפי שאומרים איכות דמוני בפשטות. מה זה פירוש איכות דמוני? ויהיה הרבה בקרי עם איכות, ואחר כך ימשיך, אחר כך ימשיך. איכות לא שולל מציאות אחרת. גם כן, איכות לא שולל, שאומרים איכות, יש שני מובנים באופן כללי. מובן אחד, שאין עוד דבר, רק הוא. אז אומרים, זה דווקא ביוחד ולא באיכות. באיכות, הרי יכול להיות ימך אחר כך ימשין. אמיתי זה עניין, שאין עוד דבר, זה דווקא ביוחד. כעת יש עוד עניין. אם הוא... מקובץ מכמה דברים, או שהוא דבר אחד. שאומרים, איכות יכול להיות אלף איכות, מה פירוש אלף איכות? אלף פרטים ומקובצים יחד. שאומרים, יוחד, דבר יחידי, ולא מקובץ מחלקים. וכאן, בשני דברים, הרי מלא יוחד לא יחד. הרב אמר ככה, שבעצם פירוש איכות כאן זה כמו יוחד, לא איכות. למה כתוב איכות? למה כתוב איכות והבאי ולקים כל אחד, מה זאת אומרת? אם היה כתוב יוחד, היו אומרים שיש רק הקדוש ברוך הוא, חוץ מזה אין שום דבר.
אמר לו, טוב, הכל בסדר. זאת אומרת ככה, שמצד גדר העולם יש... על ידי מה הוא יוחד ואין שום דבר אחר, על ידי שאין עולם. אבל אילו יצויר, אבל מצד גדר העולם, הוא לא יוחד. העולם זה... רק מה? כאילו שתגיד. מפה שאין עולם. אבל אם כן יהיה עולם, יהיה יפתירה, יהיה מנגד. אומרים לו, אפילו כשיש עולם. ואף על פי כן הוא אחד. אז אומרים כי אפילו כשיש עולם, אז גם כן אפשר להגיד, אם יש עולם דק ועולם דך, כפי שמתווה מצד שמוויה, אז על עולם קדם, שאף על פי כן יש עולם ואף פי כן ויש. אומרים לא, אבל איך יהיה עולם מצד שמלקים, אלא בהפתר. גם אז יהיה אהבה יחוב, לחור כבר לא. אומרים לא, רבן, לשווי ולקים כל אחד, אפילו כשיש עולם, ואיזה עולם, לא רק עולם מצד שמוויה, אלא גם עולם מצד שמלקים, ואף פי כן ביחוד. פירוש אחד או יחד. מה שאמרו מאחד ולא יחד הוא, להרי שווי ולקים כל אחד בעניין. אמיתי שאין אחדס שווי הוא, שאחדס היא גם מצד אל. אם אחדס רק מצד לקוס, לא מצד אל מצד לארץ. וזה מה שכוסף בבעי יחד, לא יחד, ואם הוא הקציב בבעי יחד, היה פירוש בזה שיחוד ברוך מצד אל אינסוף, ולא מצד אל. ובדי אלעד, שיחוד ברוך גם מצד אל, ואיזה אל. אפילו מצד אל, כמו שדברו משם מלכים, שומר עם המעשר של מבאי. אז לא חין נאמר, הבאי האחד, שגם החס והדל שמדעני כמברת על זרסלם, גם הם פתירים לא לפי חידש שלו. ומקיב עם שבאי ולקים כל אחד, הרי שם מלכים אין המעשר באמת. ולא חין גם האלם שמצב עם שם מלכים, הוא בוטל באמת ונדמ לבדי. ומה פרש בוטל? ועד להביט לבדרג ואיפן די יחד, שומעי להם יחד. למרות שיש עולם אפילו מצד שם מלכים, ואיזה יחד, יחד, עוד לומר להם יחד. מה הנקודה? בנגיע לדוד המלך. דוד המלך, כאן מה הייתה עבודה? הכל מושלל, אין שום דבר. אין טעם, אין רוצה דליבה, אין אפילו התנועה, כל תנועה אין. יש רק הקדוש ברוך הוא. אמר לי, מה המצווה? רק מציבה כזאת. אפילו עניין של עדיף, הפלאה הזאת, של זה המצווה שתמצא חת מצירה סב גם זה לא. המצווה עצמה זה הכל. רצנו הקדוש ברוך הוא. זה היה הרגל שלו. ומה זה? ומה זה פעל גם כן בעולם? שאין שום דבר חוץ מתאר. ואם זה לא מתאים על פתיע, זה מתבטא. לא זה התכלס, התכלס הוא כפי שאומר תפילה, לא תארה. תארה זאת אומרת, זה עניין של הלכות, ואין שום דבר אחר. ותפילה אומר, לבר הניסות לעלות בעולם. זה היה חסר את הלדה. על ידי הייחוד של שני עניין, שייחוד יתברך באיפן די יוחד, ושני זה גם מצד האלם. אם אומרים רק יוחד, אז זה לא מצד האלם, זה מצד הלכות. אם אומרים איך מצד האלם, אבל איזה אחדוס, אחדוס כמו אחד, לא יוחד. אחדוס יותר נמוכה. זה גם כאילו עניין, רק מה? שיש שני עניינים יחד. על ידי זה הוא גיל לכך העצמות, שכאילו לא מחבר עניין של אחד ויחד. זה כן, כמות בקיצור, אבל פשוט לדעת המילים, זה גם כן עניין. יש להיסיב בשם הבאי, אומרים הבאי יחד, ומיר על כל גימול עניין, על איכות ועל יוחיד ועל כיחס משום חברים.
בהוואי יש גימול עניון. א', יש הוואי עם ראש מהווה. פירו זה בשם הוואי, זה אומר ראש שחוס עלינו. אומרים, מה? הוא עושה מהווה, מהווה אלו. בין יש הוואי עם ראש מהווה, יהי וביהי. פירו זה בשם הוואי, אומר ראש רומי למי אלו. מסעד אלו לא יכול להיות הוואי, יהי וביהי. זה גדר של זמן. אומרים, הוואי וביהי יחד, רומי למי אלו. הנה, גימל בשם הוואי הוא שווה יושם העצם. מה פירושם העצם? היינו, שומר על עצמות יתברך. וגם שבפרדס כוסף. וזה ששווה יושם העצם, הוא רק לעצם הספירת, אני ארצים סלפסים בקלנים, אבל המסקל נתיר תחזיד את הפירושם העצם לבד. והנה, מציב שכל גימל העניין מבייס השם, הרי מובן שימשכם זה לזה. כל שלושה עניינים בבית. עניין שומרים, שבאי מלאש מהווה. ועניין שומרים, מהווה יהוי וביהיה. ועניין שומרים, שמעצם, מה הקשר? איך יכול להיות שני העניינים? להיות הווה ילאש מהווה. וביחד עם דל המעלה מעולם, דל שבאי שמעצם. מצד גילויים אחד מהשתיים, או עניין שייך לעולם, הווי אלו שמהווה, או עניין של מעלה מעולם, היווי ככה. היסעד עשו שני הפירושים בהווי. הווי אלו שמהווה, והווי אלו שמהווה, היווי ככה. ומפנים, זה שהווי שמעת. ונמצא. ועל ידי שהווי של מעלה מעולם, היווי ככה. נמצא בהווי אלו שמהווה, אף שבחצי נסיון של רידם, הנה על ידי דווקא מתגל השם העצם שבי. בפשטס, שאומרים, הוי, יהי וביהי, נמצא בבית רשמה, וזה ירידה. בחצי נסיון. עד רבה. ומה קנה לי, דווקא על ידי מתבטא העצם, שמחבר את שמי. וכסף מוסיפות פרט, ולעיד. עד בלעיד אומר, מתחבר, מתבטא העצם, במה מתבטא העצם? בחיבור של המעלה מעולם עם עולם. בחיבור של שניים. בלעיד, אלא שגיל השמאס נאמר, בעיקר בהוויה לא שמהווה. יש עניין אחד שמתבטא העצם בחיבור של שני דברים. אז סוף סוף, זאת אומרת, יותר נעלה מהוי יהי וביהי של מעלה מעולם, שם הרגיל וכאן, מתחבר עם העולם ועצם. אז זה חיבור, אבל אין כאן מעלה, אין כאן עניין מיוחד, בעניין של הוויה לא שמעה ולגבי למעלה מעולם. אומר לו, עוד דבר, לעת, שגילו שמעצם דוויים הוא בעיקר בהוויה לא שמעה. למה? תמבור בכמה מקיימת, זה ששם הוויה שם העצם, שומר על העצמת, וכי על ידי יצהבת, איפה זה? כי יצהבת, יש מעין, יש מעין, זה דווקא בכי החסם שמצא שם עצמתים. אך כאן לא רק מצד עניין החיבור, זה עוד עניין. לעבוד יש, לעבוד ביצהבת, זה מצא שם עצמתים. וזה יובן גם שכתוב הרמב״ם, הוא אומר לנו לבית חלוסים, אומר, יסייד, יסייד, סבאם, ודה חוכמת, לידע שיש מוצא ראשון, ומאמצי כל נמצא. וכל הנמצא עם שמיים וארץ, מה שבנים, לא נמצא על המאמצי סמאת. מי שעשה גימל צריך לדעת, לידע כבר רמב״ם, ובגימל עניין. דבר אחד שיש מוצא ראשון, דבר שני, שוממתי כל נמצא. דבר שלישי, שכל הנמצא הם חולולי נמצא על הממצא שמות. גימל עניונים אלו, הם נגד גימל עניונים מנהל בבית. ההתחלה יצאית, יצאית צבא מתחוך, מתרשתי וסבאי. ואחר כך מלא את השלושה דברים אלו. מוצא ראשון הוא, מה פרושים? שקודם לקים. למעלה מהבריאה. ממתי כל נמצא דווי אלו שמהווה. אחר כך,
כל הנמצאים לנים שלו, מהמיטי שמוצאים, המיטי שמוצאים זה האסמו שמציאו שמצמוצאים. ניסה ושמצאים, יש מאיים, ובקיח האסמו תקנה לי עם שמרת. תשע ועשרים. אצלם הארון. זהו גם השבה יורשתי בסיסי די סיידס. מה מדע חכמת? יסיידס וחכמת הם שני עניינים אחרים. יסיידס הם הנוחס הפשוט השלומה אלה מהבינים, מהסברה. שם יסיידי הסגר. יש דברים, אני לא פשוט, לא שייך ויכוח על זה, לא שייך הדבר על זה. אם אין ההנחות הפשוטות, כל אחד יודע ששתיים ועוד שתיים וארבע. לא, ואם אחד לא מבין את זה, אז לא שייך ללכת אחר כך. זה דברים הנחות פשוטות. מה זה? זה יסדת. חוכמס מה זה? הסברת השכלית שנתפסת באסכולה ועד ששאה במשק לבטרי. מה זה בבית הסודם? הנה יסדת אמון הפשוט ישלומה למסך. חוכמס זה נעסק. ושלמר, שרש היסדת בבית שלמה למלמד, הוי היי בביקחת. שרש החוכמס בבית לא שמעה בה. והכיח שמאחד היסדת והחוכמת, שמונה שלמה למסכלתים שלך גם בסכל, זה במשם הווי שם את זה. יש שמונה, אנחנו פשוט, והם פרישת לידי מאיר הלכות שלמה למעלה. לכן הוא מאמין בלי שום הסברים. זה היסדת. חוכמת עשה קצר ההסבר, ובא ממה? והשאר בזה, כבר משה לקוד שכן שייך לעולם, דבר היה לו שמועה. וכעת יש הדבר שמתאחדים שני דברים האלה, שהמונה שלמה למשך לתאום שלך גם בשך. והחיבור, כבר מורכות, גם שמועה יש שם את זה. מה פורש תמשך גם בשכל? אז על פי זה, יובה, מה שדוד ננה, שמה שאמר דמיר, סליחו ככה, כי התאר כמו שמסדרות פנס משלמה אליהם איתם. עניין של יסיידת. בדיוק מסווה אם לא שמוה יביא ויקחת שלמה אליהם אליהם. שלוחי נביר ושם תתפין, אז הוא בפעם דתחיה. ולא יבדר הביר. ובמירס מלשון דם רריף. בקיב ושם מתייסים עד הסוויה. שעד שגם זה די למס. לא חוצר כלי את המשחת של אידס ומשפט מדתיר חוכמת. תראה גם בעליות, שהגיע ללכות בעלם, ועל ידי זה, מתגל העצם תל שומר גם החוקים שומר. וגופל, שאצלו תתה עצמה ששום דבר אין, ואפילו עניין של שום דבר אין, גם זה לא היה. זה כבר גם כעניין של תנועה. ושמגביר קודם, העניין של קבלוסייל, העניין של לבטל את עצמו, עוד יותר. אפילו העניין שאומר, לא לבטל, העניין של אידיס. אידיס הרי שום עניין לו. זה עניין רצנו עצמי, וזה נמשך בעולם. אבל גם זה, כפי שרצנו. וכאן לא היה שום תנועה. ולכן, מה נפעל על ידי זה? שדבר שלא מתאים על בתאיר, אז איננו מתבטל. זה לא זה אמרתם, לא זה הכוונה. ושמרקוד, מה הכוונה? לברר את הנצוצס, להעלות אותם, שזה נעשה לדי תפילה, להעלות את הנצוצס. מה הפירוש האמונה למעלה מסכת תומשך? מה הפירוש האמונה תומשך גם בשכל? מה הפירוש האמונה תומשך בשכל? וזה כמה, לא כעת.
זהו, כזו הווי לי בעידרו, אז של קדמי ועידרו יש. עידרו, רק הכל ברוך הוא עוד הרמתי. עידרו קוהה על הנפיטס מדבר. שהם העידרו ממיתים שלו עוד. על דרך הידע בן כלל, הלכנו בעד יחד מכל כל מציפי בייך יעוד, ועל ידי שעוד נמבר על זה נצוצי שבדצח, על ידי נמשך לטיפי כאב הודס, הנצוצי סדר מסיים לי. הפירו שבא אלי בעידרו הוא שהנצוצי שם מדבר לי. עידרו, הגם שהנה ברור, גם למטה למעלה, עניין של אילם, יום שבא מגילו שמבאי שמה להם שצרשו. וכי ברבה דניין מילו מהבאי שמה את זה. ואומר, הווי אלי בעידרו. עידרו זה בירון, הניצוצי זה מדבר עם זה. הווי זה מלמי ללמד, אומר שיומשך, של הווי שומר עם סוף. וכי ברבה סוף, עניין המילו זה מהווי שומעת. וזהו, גם בני הרבה ציינוין, גם אלו שמציין הווי, אין צורך לתחיס עם לגמרי, כי מלבר הנסות ישבה. ועל ידי שמציעים הניצות עצמם, ההורה שבהם מתבטל, ועל זה בואים לריע בלכות, ערב אצלנו ריע סלכות במוחר גם ביון אלו. כמו שהוא יצר בעל הגולת, שגם המנהג דנף שנשאר במציאות שם, הוא חרחו. על ידי להסלף כפי הכוונה, זה היה פלא. כאשר אומרים, כלומר, אלה שעשרו אותו בכל העניינים, היו מתבטלים. אז גם כן היה נף. יש אחד שמציר ליהודים, אז הוא מת, הוא מרג, יכול להיות לפה. זה פלא. אבל כאן היה פלא יותר גדול. הם לא התבטלו. אז בתור תוקף שלהם שהיה להם, תוקף ממשלה, אז הם בעצמם ציבו לשחרר. והוכרחו, על ידי הניצות יש במלאסת כפי הכוונה. בואו יגיל על קודל מה למטבע במוחש, בטבע. ועל ידי זה הם שחכך לכל ההלכם ברכי סוב, להם שגיל לקוד שומה למטבע בטבע. וזה הנעס האחרון הקרב, סור של מקום שדיר לא ידבר בתחתינים, שתחתינים ידיר לא ידבר אחלה לתמוסים, לא לשלול את המצוות תחתינים, יצאים, בגלל המשלום זה מפקים עם כל הממש. אולי תחזרו באמת,